במקום החמישי, זכה מספר 84, אבו ברפיה סמאן. במקום הרביעי, זכה מספר 1, רונלד ברי. במקום השלישי, זכה מספר 11, שמאבי בוקוצה. אני מבקש משני המקומות, הראשון והשני, לצאת, קדימה בבקשה, שורה אחת קדימה. שני המספרים, לצאת קדימה. מספר 7 ומספר 5, לצאת קדימה בבקשה. אוקיי, אז במקום השני, זכה מספר 5. אדם ישראל. ובמקום הראשון זכה מספר 7, דניס ברוורמן. במקום הראשון גם 1,000 שקלים במתנה וגם שובר סך 250 שקלים למספרת ברברשופ בוני את קלייד בבת ים. תהנה, מזל טוב, כפיים לנצח, ואני מסכים לזכות את רביה.